אז ההרצאה שלי תתחלק למעשה לשלושה חלקים. החלק הראשון זה החוק הגנה על העובדים בשעת חירום, שזה החוק למעשה היחידי, החוק, תקנה היחידים שיש בכל מה שנוגע לשעת חירום, לשעת מלחמה בישראל. אחר כך נדבר על תשלום שכר, שזאת השאלה הכי גדולה של מעסיקים, מה אני עושה עם העובדים במצבים האלה. יש לקונה רצינית בחוק בכל מה שקשור לשכר, גם בזה ניגע. והחלק השלישי של ההרצאה תיגע בכל מיני אסופה של שאלות שנשאלו תוך כדי תנועה, אז אני מקווה, אם יש לכם אופציה גם תוך כדי, אולי בצ'אט, לשאול שאלות תוך כדי, אז לילך או מלכה, אני אשמח שתסבו את תשומת ליבי, אם אני לא אענה על שאלות שנשאלו תוך כדי בצ'אט. אז נתחיל. החוק להגנה על עובדים חוקק בעקבות מלחמת לבנון השנייה בשנת 2006, שלמעשה הגיע ממקום שמעסיקים פעלו בחוסר תום לב, והתחילו לפטר עובדים מפאת ההיעדרות שלהם במלחמה. זאת אומרת, היו הוראות של פיקוד העורף, או הנחיות או צווי 8, או כל מיני היעדרויות שנבעו בשל הוראות של הממשלה והנחיות של פיקוד העורף, והמעסיקים לא היססו לפעול בחוסר תום לב, ולמעשה פיתרו את העובדים בשעת מלחמה, ומתוך המקום הזה חוקק חוק שכל כולו נועד להגן על העובדים מפני פיתורים בשל היעדרות. ולמה אני מדגישה את הסיפור הזה של בשל היעדרות? אין איסור גורף על פיתורי עובדים בשעת מלחמה. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב שנבין, כי יש איזשהו דיבור הזה שאסור לפטר עובדים, לא משנה מה הסיבה, זה לא נכון. החוק הזה מתנהג, נניח, כמו חוק לשוויון הזדמנויות לעובדים, שאסור לפטר מחמת המחלה, או מחמת מצב גזע, מין, דת. האיסור על חוק פיטורי עובדים מדבר אך ורק על איסור לפטר בשל היעדרות. זאת אומרת, אם יש לי איזושהי פגיעה כלכלית, או שהתחלתי פיטורים של עובדים לפני המלחמה, ועכשיו אני רוצה רק לסיים אותם, או שתוך כדי המלחמה יש איזשהו קושי עם עובד מסוים בהתנהלות שלו, חוסר לויאליות שלו וכדומה, אז אין לי איסור לפטר אותו. אני, בעניין הזה חשוב לי להדגיש שבגלל שיש חוק מיוחד שמדן על העובדים מפיטורים בשעת מלחמה, אם בדרך כלל אני אבצע את ההנחיות של בתי הדין, הרי שימוע זה לא מכוח חוק, זה מכוח פסיקות של בתי הדין, אז אם בימים רגילים ביצעתי את השימוע בצורה שהיא פרוצדורלית ומהותית, בדיוק כמו הנחיות של הפסיקה, אז אני בשעת מלחמה אדאג שהפרוצדורה והמהות תתבצע לעילה ולעילה. זאת אומרת, אם צריך, מעסיק צריך לקחת בחשבון שבימים רגילים יש הרבה מאוד חובות בכל מה שקשור לשימוע, אז מקל וחומר בשעת מלחמה, ולכן הזימון לשימוע לעובדים יהיה מפורט, ואני אתן לו זמן, ואני אפרט, ואני אתן לו זמן להתכונן, ואני אגיד לו שהוא יכול להגיע לשימוע עם נציג, ואני אפעל בתום לב מוגבר, בגלל, גם בגלל שזה חובה להתנהל ככה עם עובדים, וגם בגלל שאור הזרקורים מופנה עוד יותר בשעת מלחמה על פיתורים של עובדים. אז למעשה, על מה הפיתורים, מה הם מגינים? אז אמרנו, התנאי הבסיסי זה בשל היעדרות, זאת אומרת, זאת לא יכולה להיות סיבת הפיתורים, וההגנה מיועדת גם לעובדים שנעדרו בשל הנחיות לא להגיע למקום עבודה, נניח דרכים חסומות, או צריך להישאר קרוב לממדים או מקלט, ולהורים שהילדים שלהם, המסגרות החינוכיות שלהם הוקפאו בשל הוראות פיקוד העורף, והילדים מתחת לגיל 14, או עם ילד עם מוגבלות מתחת לגיל 21, וההורה צריך לשמור על אותו, על הילדים שלו, ולכן הוא נעדר מהעבודה. אלה שני העובדים שמוגנים בשעת המלחמה. חשוב לציין שמי שצריך להוכיח שהסיבת הפיטורים היא לא בגלל היעדרות, היא המעסיק.
זאת אומרת, הנטל הכבד של ההוראות שבאמת הפיתורים נעשו בתום לב ומסיבות שאינן קשורות להיעדרות, מוטלת על כתבי המעסיק. כל מה שהעובד צריך להגיד, להוכיח, זה שהוא פוטר בשעת המלחמה, ושהוא נעדר באותה תקופה שהמעסיק פיטר אותו. מספיק ששני התנאים האלה התקיימו, וכל הנטל עובר לכתפי המעסיק כדי להוכיח שהוא לא פיטר בשל היעדרות במלחמה. מה הסנקציות? אז הסנקציה הראשונה, שזו סנקציה שהיא מאוד, מאוד בוטה בדיני עבודה, כי המעסיק ובתי הדין נוטים שלא להתערב בשיקולים של מעסיק אם להעסיק עובד כן או לא, אבל פה יש הגנה מיוחדת שאומרת שאם כן הוכח שבאמת העובד פוטר בשל היעדרות, אז הפיטורים בטלים. זאת אומרת, הם לא התקיימו על כל המשתמע מכך, כולל תשלום שכר עד ליום ההכרעה, אם הם כן פוטרו בשל היעדרות או לא, וזו סנקציה שהיא מאוד מאוד משמעותית בכל מה שקשור לדיני עבודה. והסנקציה השנייה היא כמובן בית הדין הוא זה שרשאי לקבוע כמה עובד יקבל פיצוי ובאיזה גובה, אבל גם יהיה בנוסף לביטול הפיטורים גם סנקציה כספית. זה בכל הנוגע לחוק להגנה על עובדים. שימו לב שגם קבלני כוח אדם, החוק הזה חל גם על העובדים שלהם, הקבלנים שמעסיקים בפועל את העובדים, גם אותם הם נכנסים תחת המטריה של הגנה על עובדים בזמן מלחמה. זה מאוד מאוד חשוב. כל החוק הזה לא מדבר, לא נוגע בכלל בכל מה שקשור לשכר העובדים. הדבר היחיד שהוא מדבר, כמו שאמרנו, זה על ההגנה מפני פיטורים. ועכשיו נעבור לחלק השני של ההרצאה, שהוא החלק היותר מעניין משפטית, או יותר מעסיקים שם הרבה יותר מבולבלים בכל הנוגע לשכר העובדים, ואנחנו נחלק אותם לשניים. עסקים שנמצאים בישורי הספר ושנכפה עליהם לסגור את העסקים שלהם, אלה עסקים מסוג אחד, ועסקים שלכאורה לא נכפה עליהם לסגור, אבל הם בחרו לסגור את העסקים שלהם כי אין לו התכנות כלכלית עם כל ההגבלות של עד 10, התקהלות של עד 10 עובדים או 50 עובדים, או כל פעם זה השתנה בהתאם למצווה של פיקוד העורף. אז המעסיקים שהם פיקוד העורף הנחה אותם לסגור באופן חד משמעי, כי הם נמצאים 40 קילומטר מהגבול, או כי אין להם מקלט או ממד בטווח ההתראה של האזעקות. למעשה עסקים שברור והם נכנסים תחת העסקים שנכפה עליהם לסגור את הפעילות שלהם, אלה עסקים שבסייף זון, ואני עושה ככה כי גם לזה אין תשובות, אבל שם יש לקונה מאוד ברורה בחוק. ומה הכוונה? אין שום התייחסות בחוק למה קורה אם במצב שמישהו, זה לא פורס מז'ור, זה לא כוח עליון, כי כבר נגמר בפסיקה שמלחמה היא לא פורס מז'ור, זה לא כוח עליון, אבל כן יש התייחסות במובן הזה שאין לי שום חובה חוקית לשלם שכר לעובדים, ברגע שאני רציתי לספק עבודה, אבל צד ג' סיכל לי את האפשרות, וצד ג' במקרה הזה זה פיקוד העורף או הנחיות הממשלה. ומתוך המקום הזה מה שקורה בדרך כלל, מה שאנחנו למדים ממלחמות קודמות או ממבצעים קודמים, זה שלמעשה יש איזשהו מתווה שהממשלה מחוקקת, הכל נעשה בדיעבד, אבל זה אנחנו כבר יודעים שקורה, שלמעשה הממשלה מפצה את המעסיק באיזשהו פיצוי כספי, ומנחה את המעסיק לשלם לעובדים לפי תעריף יומי, או זה משתנה ממלחמה למבצע, אבל הם יותר מוגנים מהפן הזה של שכר עובדים בשעת לחימה. הדברים מסתבכים שאני בחרתי לסגור את העסק. בחרתי לסגור את העסק כי כמו שאמרתי אין לו התכנות כלכלית, כי הרבה לקוחות כשאני מדברת איתם והם אומרים לי, רותם, לא באמת בחרתי, כן? כשאומרים לי לפתוח עסק של, שאני אמור
להכניס למקום העבודה שלי 10 או 50 עובדים, או שאני צריך, הסיפור הזה של ההתקהלות למעשה גורם לי יותר בהכרח להפסיד, ולכן אני לא יכול הגיונית לפתוח כלכלית, לפתוח את העסק, אז לא באמת מאפשרים לי את זכות הבחירה. זאת אומרת, אני נמצא במקום הכי גרוע, כי אומרים לי, אל תפתח, אבל אל תפתח. כבר תגידו מראש, אל תפתח, ואז אני אהיה במקום של העסקים הראשונים, שלמעשה כפו עליהם לסגור את העסק. אז מה קורה עם העסקים שלא כפו עליהם לסגור את העסק, לכאורה? העסקים האלה למעשים נמצאים בדין, ואני עוד פעם משתמש במרכאות, כי הלכה למעשה הם נמצאים באמת בדין הרגיל, שלמעשה אני אפרט מה האופציות שלנו בדין הרגיל, אבל לא בטוח שבית הדין יצמד לחוקי העבודה, ולכן כל בחירה של מעסיק מכל אופציה שאני אתן לכם, היא צריכה להיות תמיד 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 בתום לב. זאת אומרת, לאפשר לנסות למצות את כל האופציות שיצמצמו את היקף הפגיעה בעובד, תוך כדי שאני מנסה לצמצם את היקף הפגיעה בעסק, כדי שביום שלמחרת יהיה לי אופציה בכלל להעסיק עובדים, כי יש הרבה עסקים שאני מדברת איתם, שאומרים לי שאם לא יהיה מענה ראוי, אז לא בטוח שהם יוכלו לפתוח ביום של המחרת. אז אנחנו ערים לכל הבעיות האלה, ועכשיו ניגע באופציות שיש לנו מבחינת הדין הרגיל בשעת מלחמה. אז האופציה הראשונה שלי היא למעשה להוציא את העובדים לחופשה כפויה על חשבון הימים הצבורים שלהם. וזה משהו שחוק חופשה שנתית מתיר למעסיקים, המעסיק הוא זה שקובע את היציאה לחופשה של העובדים שלו, ובתוך כך הוא גם רשאי לכפות על העובד לצאת לחופשה. יש מגבלה. עד 7 ימים אפשר לכפות את העובד בלי התראה מוקדמת. זאת אומרת, אני יכולה להגיד מהיום למחר, דני, בני, כל עובד שהוא, אני מודיע לך, מפאת, גם פה צריך לנהוג בתום לב, צריך להסביר, לא צריך לבקש את רשותו, אבל כן צריך לפנות ולהסביר, החל מיום כך וכך אתה תצא לחופשה כפויה על חשבון הימים הצבורים שלך. אם ימי החופשה הכפויה עלו על 7 ימים, אני כבר צריכה לתת התראה מראש של שבועיים, לפני היציאה לחלט, וזה כבר לא יכול לקרות, לא לחלט, לחופשה בתשלום, וזה כבר לא יכול לקרות. אני תמיד אומרת למעסיקים שזה בדיוק התחומים היותר אפורים, שיש את הייעוץ המשפטי, ויש את הייעוץ התכלסי. ומה זה הייעוץ התכלסי? מה אני הייתי עושה אילו הייתי מעסיקה? זאת אומרת, האם אני, מבחינה משפטית, בשביל להוציא עובדים ליותר מ7 ימים, אני צריכה לתת התראה של שבועיים. להגיד לכם שהלכה למעשה מעסיקים לא הוציאו בפועל ליותר מ7 ימים, גם אם לא הייתה לי הסכמה, אני לא יודעת. כן יש חשיפה משפטית מלאה, אבל להגיד לכם שאולי חוסר תום הלב דווקא יהיה על כתפי העובד ולא על כתפי המעסיק, לא בטוח. לא ממליצה לעשות את זה, אבל מכירה שמעסיקים דווקא במקום הזה שאין איזשהו, זה לא הפרה בוטה של החוק, אוקיי? הפרה בוטה של החוק זה הלנת שכר, זה ניקוי שלא כדין משכר, אבל לפעול בניגוד לדין, בניגוד להוראות חוק חופשה שנתית, במקרה של מלחמה, שאני כן משלמת את הכסף, והלכה למעשה העובד לא נמצא לרשותי, ונמצא בבית שלו עם הילדים שלו, ויכול להיות שגם מצליח אולי, אולי, אולי ליהנות, נכון, לא כמו בימים הרגילים, אבל מצליח ליהנות מהחופשה שלו, ובאמת לנוח, ולא לפדות את הכספים האלה, לא בטוחה שבית הדין, או כל שופט, לא יאפשר את זה, או לא יאפשר את זה באופן חלקי. אבל זאת אופציה ראשונה, זה לעניין חופשה כפויה בתשלום. האופציה השנייה שלי היא למעשה להציע לעובדים לצאת לחופשה ללא תשלום. זה לא פורס מז'ור כמו שאמרנו, זה לא כוח עליון, ולכן לא תהיה פה כפייה. כפייה יכולה לסבך אתכם הרבה יותר מאשר לשתוק, ולא להגיד כלום בנושא הזה של כן להבטיח שכר או לא. לא לכפות על עובד, לא לקבוע לעובד, אם אתה יוצא מכאן ועלה לחופשה בין אם תרצה או לא, ולדווח לרשויות זה הדבר הכי גרוע שמעסיק יכול לעשות לעצמו. מה כן הוא יכול? הוא כן יכול להציע לעובד לצאת לחופשה בתשלום. עכשיו תבינו, הסיפור הזה של קביעת דמי אבטלה בחופשה ללא תשלום,
הוא קיים בימים שבשגרה, כן? זה לא שעכשיו, רק בגלל שיש מלחמה, אז אפשר לתבוע דמי אבטלה בזמן חל"ת. לא, זה קורה בזמן רגיל, זה לא משהו שהממשלה רוצה אותו, זה משהו שהממשלה מאוד חוששת ממנו, כי כל הסיפור הזה של הוצאת עובדים בקורונה לחל"ת גרם למשק להיות מנומנם שנים קדימה, היה קשה מאוד לעורר את העובדים, עד היום יש השלכות לכל הוצאת העובדים בזמן חל"ת, וזה שהם למדו שהם יכולים לשבת בבית ולקבל כסף מהמדינה, זה גרם להבטלה כבדה, ולכן הממשלה הבהירה באופן חד משמעי שזה לא הכיוון של הפיצוי למעסיקים או לעובדים. זאת אומרת, לא יהיו פה את ההקלות שהיו בקורונה, ואנחנו גם ניגע באיזה הקלות היו ומה התנאים להוצאת עובדים כדי לקבל דמי אבטלה, אבל הם לא התקיימו כדי לא לדרבן עסקים להוציא עובדים לחל"ת. מה קורה הלכה למעשה? הלכה למעשה, הלקוחות שלי הוא 80% מתוכם, אתם יודעים מה? 100% מתוכם שקלו אם להוציא לחל"ת, שקלו בגלל ההתנהלות של הממשלה והשתיקה הרועמת בכל מה שקשור לפיצוי עסקים, אז 100% מהעסקים שקלו, ובין 70 ל-80% הלכה למעשה הוציאו עובדים, אולי לא את כולם, אבל את חלקם בטוח, ומה למעשה היו התנאים להוצאת עובדים לחל"ת? קודם כל, חייבים הסכמה. חייבים להחתים את העובד על מסמך שאומר, אני החלטתי להוציא אתכם לעובדים, לא שהעובד מבקש, לא שהעובד יזם את זה, כי אחד מהתנאים הבסיסיים לקבלת דמי אבטלה בהוצאת חל"ת, זה שמי שיזם את החל"ת הוא המעסיק ולא העובד. אז הניסוח של ההוצאה לחל"ת, לחופשה ללא תשלום, ההסכם בין העובד למעסיק, יהיה שהמעסיק יזם את החל"ת והעובד מסכים לצאת לחל"ת. זה דבר ראשון. אז קודם כל להחתים את העובדים על חל"ת. דבר שני, בניגוד להקלה שהייתה בזמן הקורונה, הרצף של הזמן שצריך לשעות בחל"ת הוא 30 ימים מלאים. זאת אומרת שאם אני מוציאה מכאן ועל העובדים, אני לא אוכל לגעת בהם עד לעוד 30 ימים, כי אם אני אחזיר אותם לעבודה לפני ה-30 ימים האלה, התנאי הבסיסי של שהות של 30 ימים לא יתקיים, ולכן זה תנאי שהוא בסיסי וחייב להתקיים. ההקלה שהייתה בזמן קורונה, שהתקופת החל"ת תהיה 14 ימים, לא מתקיימת, כמו שאמרתי לכם, הם להפך, לא רק שהם לא מקלים, הם מקשים, ואני אתן לכם כמה דוגמאות לכל מיני קשיים שהם העלו. אז זה תנאי ראשון. התנאי השני, אולי לא התנאי השני, החוסר הקלה שתהיה עכשיו, מה שהיה בקורונה, זה שאי אפשר להכניס את העובדים רטרואקטיבית. הרבה מעסיקים מנסים להכניס אותם רטרואקטיבית, זאת אומרת, ההסכם בין המעסיק לבין העובד הוא 108 לחודש, אבל רוב הסיכויים, שלא נאמר 90%, 99%, שביטוח לאומי לא ישלם את הכספים רטרואקטיבית מהיום הראשון, אלא רק מכאן והלאה. תנאים בסיסיים זה שהעובד יהיה מעל גיל 18 ומעל מתחת לגיל 67, עובדים זרים לא זכאים לדמי אבטלה, זה חשוב לדעת, ותנאי שהוא סופר סופר בסיסי זה שלעובד יהיה ימי זכאות לתבוע אבטלה. להזכיר, ימי אבטלה הם לא נצחיים. לכל עובד בישראל יש כמות ימי מחלה שהוא מקבל בהתאם לוותק שהוא צבר, בהתאם לגיל שלו, בהתאם לסטטוס שלו, כן ילדים, לא ילדים, רווק, נשוי. ולכן כשאתם מוציאים את העובדים לחל"ת, לא להתחייב שהם יקבלו דמי אבטלה, כי זה מאוד אינדיבידואלי. עוד הקלה שהייתה בקורונה ולא מתקיימת עכשיו, שבקורונה היה באופן גורף, לא משנה אם יש צבירה או אין צבירה, או העובד מצא את ימי האבטלה או לא, הוא יהיה זכאי לדמי אבטלה. במקרה הזה פה, אומר לך המחוקק, אם יש אבטלה בימים רגילים הוא יקבל, ואם אין אבטלה אין. אז כשאתם מוציאים את העובדים לחופשה ללא תשלום, לא להתחייב לקבלת דמי אבטלה. למה? אתם יוצרים הסתמכות. אם יצרתם הסתמכות, יש לכם חובה חוקית אחר כך לשלם את הכסף. אם אתם דרבנתם עובד לצאת לחופשה ללא תשלום, כי אמרתם לו, אתם עזוב, אתה תקבל, אני מבטיח, אתה תקבל, אז אתם למעשה
יצרתם הסתמכות, והסתמכות בדיני עבודה מייצרת חובה חוקית שלמעשה תביא לכך שאתם יצטרכו לשלם את החל"ת. לכל הפחות את מה שהוא היה אמור לקבל, אם לא את השכר המלא שלו, את מה שהוא היה אמור לקבל אילו כן היה ניתן, היו משולמים לו דמי אבטלה. והתנאי הבסיסי הבא, שגם בקורונה הייתה הקלה וכרגע אין, זה שהעובד יועסק מתוך 18 חודשים, מתוך שנה וחצי שקדמה לחל"ת, 12 חודשים. בקורונה קיצרו את זה לשישה חודשים, פה אין קיצור, העובד צריך להציג 12 תלושים, 12 התלושים האלה לא חייבים להיות מאותו מעסיק וגם לא ברצף. זאת אומרת, אני יכולה לעבוד אצל 12 מעסיקים בתקופה של שנה וחצי שקדמה לחל"ת, וגם זה לא צריך להיות בעצם ברצף, ינואר, מרץ, מאי, יכול שלא יהיה רצף תעסוקתי. אז זה לעניין החל"ת. אוקיי, אלה התנאים הבסיסיים לעניין החל"ת. קחו בחשבון שהאופציה הבאה היא קשורה לחל"ת. אני תמיד מציעה שאת האופציה הבאה שאני אתן לכם, שהיא למעשה פיטורי העובדים, אתם תעשו רק אחרי שמציתם את ההזדמנות לתת לעובד לצאת לחל"ת. זאת אומרת, עובד שלא נתתי לו את ההזדמנות לצאת לחל"ת, יש פה איזשהו חוסר תום לב. אז האופציה הבאה שלכם היא לפטר את העובדים. להבין שאני לא רוצה להיות חשופה מהפן המשפטי לשכר העובדים, וככל שעוברים הימים הבור שאני הבור שנפער לי מהפן החשיפה המשפטית הולך וגדל, במיוחד שוב לאור השתיקה הרועמת של הממשלה בכל מה שקשור לפיצוי מעסיקים. ולכן האופציה שעומדת לי כרגע בין היתר זה גם פיטורי העובדים. כמו שאמרתי לכם בתחילת ההרצאה, אם אני מחליטה לפטר עובדים בזמן מלחמה, הזימון לשימוע וכל יתר הכללים שאני עושה בדרך כלל עם שימוע, הם יבוצעו ביתר סעט ובחוסר תום לב, סליחה, בתום לב מוגבר. זאת אומרת, אני אפרט בזימון לשימוע בדיוק מה הנסיבות שהובילו אותי, ומה האופציות שניסיתי לבדוק, ואני אנסה למצות את כל הזכויות של העובד, למצוא לו תפקיד חלופי, להציע לו הפחתת שכר באופן זמני, להוציא אותו לחל"ת, לאפשר לו לצאת לחל"ת, לעשות את הכל, וככל שעובד הוא מסרב, ולמעשה מוביל אותי לאופציה בלתי אפשרית של חשיפה משפטית כבדה, אז אני אשקול לפטר אותו וזמן אותו לשימוע. אלה האופציות שיש לי מבחינת העובדים מהפן הכלכלי. רותם, רק שוב להדגיש, כי אמרת את זה כבר קודם, רק עובדים שהם במילואים לא ניתן לפטר. חד וחלק, נכון? אני צודק? זה חלק מהשאלות. אז רבי נגע בנקודה חשובה. כל ההגנות, ואני אחדד אותה כי זה מאוד מאוד חשוב, כל ההגנות הרגילות שקיימות בדין, קיימות גם בזמן מלחמה. איזה הגנות? עובד במחלה, עובדת בטיפולי פוריות, עובדת בהיריון, עובדת שחזרה מחופשת לידה, צו 8 מילואים, אגב צו 8 אין לי אינטרס לגעת בו, כי הוא היחיד שמכוסה מבחינת השכר, כי שם יש לי ודאות מוחלטת שהוא יקבל שכר ולא ממני, ולכן גם אין לי אינטרס לגעת בו, וגם הוא מוגן באופן מוחלט מבחינת החוק. אז כל ההגנות הרגילות חלות. אגב, גם עובדת בהיריון שהסכימה לצאת לחל"ת, צריכים לקבל את אישור הממונה, זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, גם אם יש לי עובדת בטיפולי פוריות או בזמן הריון, שהצעתי לצאת לחל"ת והיא הסכימה והשרה לי את זה בכתב, זה לא מספיק. המחוקק אומר, אני רוצה לראות שלא הכריחו אותה, שהיא לא עושה את זה מפחד לבית את המקום העבודה שלה, ולכן, כשאתה מוציא עובדת לחל"ת, גם אם יש הסכמה, זה יעבור דרכי, אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב. זה לעניין האופציות של מעסיקים בכל מה שקשור להתנהלות מול העובדים, למי שהוא לא כפו עליו, הוא בחר לסגור את העסק. אז אני אגע בכמה שאלות שאספנו תוך כדי תנועה, וזה הזמן שלכם להוסיף שאלות אם אתם צריכים. ככה, מה הדין אם החלטתי בדיעבד להודיע לעובדים על חופשה בגין השבוע הראשון של המלחמה? אז יש פה שאלה שנגענו בה במה החובה החוקית שלי, ואמרתי לכם במעין קריצה כזאת מה יכול לקרות אילו הדבר הזה יבוא לתביעה בבית הדין. החוק אומר באופן מפורש
שצריכים להודיע מראש לעובד, כן? אם החופשה עולה 7 ימים, מקל וחומר, כי אני צריכה גם לתת התראה של שבועיים. אז בוודאי ובוודאי שמבחינה חוקית, אני לא יכולה להגיד לעובד עכשיו, אתה שומע? שלא היית אצלי בעסק בשמיני לחודש, מהשמיני לחודש, אתה למעשה היית בחופשה כפויה על חשבון הימים הצבורים שלכם. זה לא עומד בהוראות החוק. ולכן התשובה המשפטית היא שזה לא חוקי. הייתה פה עוד שאלה, אני בעל עסק, אני חושש מהמצב הביטחוני, וסגרתי משיקולים אישיים, אז ענינו על זה, שיש פה חשיפה מלאה מהפן המשפטי. מה הדין אם הוצאתי עובדים לחל"ת של מעל 30 ימים, ואז החלטתי להחזיר אותם בתום ה-30 הימים. זאת אומרת, לדוגמה, אמרתי לעובד, אתה יוצא, נניח, ועשיתי את זה בזמן אמת, מהשמיני לחודש, מהשמיני לעשירי, ועד השמיני לנובמבר, ואז העסק נפתח, או שהמלחמה הסתיימה, או שיש לי תכנות כבר כלכלית, ואני צריך שהעובד יחזור בראשון לראשון, ולא בשמיני. האם אני יכול לעשות את זה? אז דבר ראשון, כמו שאמרנו, אנחנו מפרים את התנאי הבסיסי של קבלת דמי אבטלה, שזה למעשה ימנע מבעדו לקבל פיצוי לדמי אבטלה בתקופה הזאת, כי הוא חזר לפני ה-30 ימים. זה לעניין דמי אבטלה, אבל נגיד, ואמרתי לעובד עזוב, תחזור, לא צריך את דמי אבטלה, אני אשלם את זה. האם אני עדיין יכולה לעשות את הפעולה הזאת? בגלל שיש לי הסכם, תבינו, ההסכם הזה שאני חותמת, ביני לבין העובד שלי, הוא הסכם לכל דבר בעניין. זה הסכם שאנחנו מקפיאים את יחסי העבודה שלנו לתקופה של 30 ימים, וכל צד צריך לחזור לעבודה. אני צריכה להחזיר בתום ה-30, והוא צריך לחזור בתום ה-30. זאת אומרת שהעובד יכול לבוא ולומר, יש בינינו הסכם, אני לא חייב לחזור. אני יכול לחזור אך ורק בשמיני לנובמבר. תקחו את זה בחשבון, שגם החזרה לפני התום תקופה, גם תצטרכו לזכות את העובד בשכר, זה אחד, ושתיים, אין לעובד שום חובה לחזור לעבודה. עכשיו, השאלה הזאת לא נשאלה, אבל זה עולה לי תוך כדי תנועה, האם אני יכולה לפטר אותו בזמן חל"ת? אם החלטתי לפטר את העובד בחל"ת שלי, האם אני יכולה לעשות את זה? אז אין מניעה חוקית, אבל אני כן אצטרך לעשות הליך שימוע כמו שצריך. ואם לעובד תהיה טענה טובה, והיא תגיד לו, אני בחופש, אני לא זמין בכלל לשיחת שימוע, צריך מאוד מאוד להיזהר מזה, כי לעובד, גם בזמן חל"ת, יש את הזכות לקבל הליך שימוע קדים. אז זה, שימו לב. לאור ירידה בהכנסות כתוצאה מהמצב הביטחוני, אני רוצה להוריד את היקף המשרה של העובד. אני אתייחס גם להורדת היקף משרה וגם לצמצום שכר, להורדת שכר העובדים. גם בשעת מלחמה יש הגנה על העובדים ועל השכר שלהם, ולכן כל הפחתה בהיקף השכר, בצמצום השכר, בפגיעה בכל תנאי שהוא, צריכה להיעשות בהסכמת העובד. אם יש לי הסכמה, אני בעולם אוטופי. כל דבר, אגב, כל פגיעה בשכר, בהיקף, בסמכות, בהוצאה לחל"ת שנעשית בהסכמה, היא סוגרת אותי מבחינה משפטית, ובלבד שהדבר כתוב, הכל ברור. אם אין לי הסכמה להפחתה בהיקף משרה או בצמצום משרה, אז קודם כל אסור לי לעשות את זה, ואם אני עושה את זה, זה חייב לעשות בהליך שימוע, כמו הליך פיתורים. זאת אומרת, אני מזמינה את העובד לשיחת שימוע לפני שינוי תנאי העסקה, צמצום או פגיעה בהיקף שכר באופן זמני, מפרטת את הסיבות שבגינה אני שוקלת לצמצם או להוריד את ההיקף, מנסה לתחום את זה בזמן, ומזמנת את העובד לשיחת שימוע. אחרי שהעובד היה בשיחת שימוע, אני מקבלת החלטה אם אני כופה את הצמצום או לא. אם החלטתי לכפות את הצמצום, עומדת לעובד האופציה או האפשרות להתפטר בדין מפוטר. ומה האופציה של התפטרות בדין מפוטר? מה השלכות הכוונה? סליחה. השלכות הן שהעובד יהיה זכאי לפיצויי פיטורים,
וזה אלה למעשה השלכות של התפטרות בדין מפוטר. אז ירידה אז הצמצום או היקף משרה הם אפשריים בהסכמת העובד או בהליך שימוע, אבל יהיו לזה השלכות מהפן של התפטרות בדין מפוטר. אגב, לא דיברנו על זה, אבל האופציה הנוספת והאחרונה, ואופציה נוספת שקיימת להתנהלות מול עובדים, זה למעשה לא לעשות כלום. כן? יש לי הרבה עסקים שנשארים על הגדר, ואומרים, אני לא יודע, אז אני לא מתכוון להגיד לעובדים שום דבר, כי לי אין ודאות, אז אני לא אעביר את אי הוודאות לעובדים, ולכן אני לא נוגע בהם. אני רוצה לראות מה המתווה שהממשלה מציעה, ואחר כך אני אפעל גם אופציה, אבל כמו שאמרתי, עסקים שלא כפו עליהם לסגור הם בחשיפה משפטית מלאה. הסיפור הזה של עובדים עם ילדים, הוא משהו שהרבה מתבלבלים בו, אני אעשה פה סדר, אבל שנייה אני אענה על השאלה. מה קורה אם אני פותח את העסק והעובד לא מגיע? זאת אומרת, מצב הפוך. אני אמרתי לעובד תגיע לעבודה, אין הנחיות של פיקוד העורף שהעובד לא יכול להגיע, זאת אומרת, העובד רשאי להגיע, אבל הוא בוחר שלא להגיע. מה פה המצב? המצב הוא למעשה שהעובד כופה עליי חופשה ללא תשלום, וזה לא אפשרי מבחינה חוקית. זאת אומרת, יש פה הדדיות, כמו שאני לא יכולה לכפות על עובד חופשה ללא תשלום, הוא לא יכול לכפות עליי, ולכן יש לי שתי אופציות. אופציה אחת היא לא לעשות כלום, היא להגיד אוקיי, סבבה, שלא יגיע. ממילא, אם הוא זה שלא הגיע לעבודה, אני לא מחויב בתשלום שכר, כי הוא למעשה זה שבחר לו להגיע לעבודה. ואופציה שנייה היא לפטר אותו, אבל הפיתורים כמובן יגררו אחריהם תשלום פיצויי פיתורים והודעה מוקדמת, כי אלה לא נסיבות ששוללות פיצויי פיתורים והודעה מוקדמת, חשוב. אז קחו בחשבון, אני אם הייתי מעסיקה, פשוט לא הייתי נוגעת בהם, ואומרת להם, אוקיי, תשבו בבית ולא תקבלו שכר. אז רמי שאל משהו לגבי, שעוד הפעם עולות השאלות לגבי עובדים עם ילדים מתחת לגיל 14, אני חוזרת ומבהירה. אין שום חובה או התייחסות חוקית לתשלום שכר להורים עם ילדים מתחת לגיל 14 שלא הגיעו לעבודה בגלל שהמוסדות נסגרו. אין שום התייחסות לזה בחוק. כל ההתייחסות היא לזה שיש להם הגנה מפני פיתורים בשל ההיעדרות. זאת אומרת שניתן גם לפטר אותם אם סיבת הפיתורים לא היעדרות מעבודה. אז כל ההתייחסות של היעדרות מעבודה או ילדים שנעדרו מעבודה זה רק לעניין הפיתורים, לא לעניין השכר. אוקיי? זה עוד שאלה. אני פועל בעצם אוקיי, עוד שאלה. גברת בשינוי הדרת, אבל אני פועל בהתאם להנחיות, יש לי עסק ממוגן, למרות זאת עקב האזעקות העובדים מבקשים ללכת הביתה. אז עוד פעם, זה הפרת משמעת, הם לא צריכים ללכת הביתה, יש פה הפרה של החוק, והם בטח שלא יהיו זכאים לשכר. מה שכן, יש תמיד התייחסות בפסיקה, עוד פעם אני חוזרת על תום לב של מעסיק, אם יש מצוקה לעובדים ויש הרבה אזרחים שנמצאים באמת במצוקה אמיתית, נפשית, ועובדים עם, יש הרבה עובדים שחווים התקפי חרדה ובאמת מפחדים לצאת מהם מהבית, אז כן צריך להתנהל איתם בתום לב, ולכן כן הייתי נזהרת מפיתורים, כי גם אם הם נעשו משיקולים ענייניים, בית הדין, כמו שאני מכירה את בית הדין, עשוי לראות את זה כהפרה של תום הלב בין עובדים למעסיקים. מה הדין לגבי עובדים שמביעים תמיכה בחמאס או בעזה? האם אני יכול לפטר אותם? אוקיי, זאת שאלה מאוד מאוד מעניינת. האג'נדה של, איך שאני תופסת את זה משפטית, אני מהעורכי דין שהם מאוד אגרסיביים בעניין, לא רואה איך בית הדין או מישהו אחר רואה את זה אחרת. ההמלצה גם שלי ללקוחות, וזה הייעוץ המשפטי שלי, כל עובד שבאופן חד משמעי תמך במעשה העוולה, במעשה הטרור הנוראים והנפשעים שעשו לנו, לאזרחים שלנו, יפוטר לאלתר, תוך שלילת פיצוי פיטורים והודעה מוקדמת, ואני אגיש תלונה במשטרה תוך כדי. אני אומרת את זה באופן חד משמעי, בלי הסתייגויות, ובלבד, אבל לזה יש שני סייגים. אחד, שיהיו לי ראיות לדבר הזה. מה הכוונה? אני אצלם מסך שהוא תמך, שהוא פרסם, שהוא עשה את כל התמיכה בחמאס. ושתיים,
הוא זכאי להליך שימוע, אוקיי? להליך שימוע, אגב, זה בימי שגרה אני אומרת, מקל וחומר במצב הזה. ככל שהעבירה יותר חמורה, כך הצורך בשימוע גדל, אוקיי? זה כמו בפלילים. אם, ככל שהעבירה שלי יותר גדולה, רצחתי, אנסתי, לא אני כן, חלילה, עבריין, רצח, אנס, ככה הזכות שלו לטיעון היא הרבה יותר משמעותית, כי העונש הרבה יותר כבד. ולכן, גם במקרה הזה, הצורך בהליך שימוע הוא הרבה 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 יותר משמעותי וחשוב. ולכן, עובד שתמך בחמאס, אני אצלם, אני אעשה לי תיק ראיות, ואני אעשה זימון לשימוע כמו שצריך, ייתן לו זמן להתארגן, 4-5 ימים להליך השימוע, בתום השימוע אני אפטר אותו, בבד שבאמת אין שם איזושהי חוסר הבנה, או שאולי השתלטו לו על המחשב, או כל מיני בוטים כאלה, או... רותם, כשאת מפטרת אותו, שאפשר לפטר אותו, סליחה, אני גישל גם טוב, שאפשר לפטר, זה גם מעניין אותי, שאפשר לפטר אותו, אני מבין שלא צריך שלם לו פיצויים, זה מה שמעניין כאן. נכון, שוב, יש סעיפים בחוק פיצוי פיטורים, סעיף 16-17 לחוק פיצוי פיטורים, שקובע שבהפרת משמעת חמורה, זה יותר הנחיות של בית הדין, אבל המעסיק בזמן אמת עושה דין עצמי, וניתן לפטר את העובד תוך שלילת פיצוי פיטורים בהודעה מוקדמת. מה זה הפרת משמעת חמורה בפסיקה? הפרת משמעת חמורה בפסיקה זה בגידה, מעילה באמון, פגיעה מילולית, לא מילולית, פגיעה אלימות, הטרדות מיניות, אינוס, כל מיני דברים שגם שיש להם אספקט פלילי גם. בגידה זה אחת העבירות הקשות שיש להם השלכות מאוד מאוד קשות מבחינת הפן הפלילי, ולכן מבחינתי מי שתומך בחמאס בוגד בנו, זה בגידה לכל דבר ועניין, והוא נכנס תחת סעיפים 16-17 לחוק פיצוי פיטורים, ואני אשלול פיצוי פיטורים בהודעה מוקדמת, תוך דרישה מקופות הפנסיה להעביר את הכספים חזרה, מה שהפרשתי לו כבר לקופות. אז לשאלתך רמי, כמובן אני אשלול. מה קורה אם העובד שלי לא תמך בחמאס? אם הוא תמך בפלסטינאי, מה קורה אז? האם אני רשאי לשלול או לא רשאי לשלול או פה? זה כבר מתחיל להיות תחום אפור, שנטיית הלב שלי היא שזה לא נסיבות שאפשר לשלול פיצויי פיטורים. יש פה חופש ביטוי, יש פה אנשים שיש להם מכרים, או אנשים שמכירים בעזה, ועוד שנפגעו, מכל המלחמות הארורות והמבצעים שיש בין לבין הצדדים, ולכן תמיכה באנשים שחיים, באזרחים שחיים בעזה, היא לא נסיבות שבגינן ניתן לשלול פיצויי פיטורים והודעה מוקדמת, ואם תשאלו אותי הייתי נזהרת מאוד מבכלל להגיד שזה נסיבות שבגינן אני שוקלת לפטר את העובד, כי יש פה חופש ביטוי מוחלט, ולדעתי אלה שיקולים שעשויים להיות לא ענייניים, אז שימו לב לדבר הזה, זה נורא מעצבן, מעסיקים מסוימים, כן? זה יכול מאוד לעצבן בימים האלה, אבל תיזהרו מלפטר, בטח של לשלול פיצויי פיטורים, על הסיבה של תמיכה באזרחים של בעזה. רותם, שאלה שחוזרת על עצמה הרבה מאוד, תרשי לי, האם הורים, אמא, אבא, לא משנה, שלא יצאו לעבודה כי הם שמרו על הילדים, יש להם איזשהו זכות לקבל שכר, לתבוע את המעביד, או הם מוגנים בצורה כלשהי? אני חוזרת על התשובה בפעם השלישית להרצאה הזו. אין התייחסות לתשלום שכר גם להורים לילדים מתחת לגיל 14 שנעדרו. הדבר היחיד זה שיש להם הגנה מיוחדת בחוק לפיתורים שלהם בשל ההיעדרות. זאת אומרת, הם גם אפשר לפטר אותם רק לא בשל ההיעדרות. עקב המצב הביטחוני ולאור המצב הכלכלי הקשה, האם ניתן שלא לשלם שכר עד התשיעי לחודש? לא. הדין הרגיל חל, אין איזושהי הוראה מיוחדת שאפשר להלין שכר ולשלם שכר מעבר לתשיעי לחודש, ולכן התשובה היא לא. כל תשלום של שכר מעבר לתשיעי לחודש זאת הלנת שכר על כל המשתמע מכך. אני רוצה כאן לענות על בזום, שואל בזום שעשה משרד העבודה, נאמר שהורים עד גיל 14 אכן יכולים לקבל שכר, זה רק במידה ויהיה הסכם קיבוצי, זה נכון. נכון. ברגע שיהיה הסכם קיבוצי
או יהיו תקנות, כלומר משלימות לנושא הזה, שהמעסיק יקבל תמורה ממס רכוש בגין השכר של עובדים שנשארו בבית, רק אז יהיה החזר. היא אמרה, מי שאמר במשרד העבודה, שאכן וכך היה במבצעים קודמים, הוא צודק, אבל אנחנו לא יודעים את זה כרגע נכון לעכשיו. הכל בדיעבד. בדיוק. נכון, נכון רמי. הכל נקבע בדיעבד, זה מה שיוצר את כל הכאוס, וחוסר הידיעה של המעסיקים, אבל אלה דברים שנקבעו בדיעבד, ולכן עסקים שלא נכפה עליהם לסגור את העסק, נמצאים בדין הרגיל.